הרסתי את כל האיפוס של הדבר הזה. חופשי. למדתי את הלקח. מה אתה עושה אותי? דומע. בוא'נה, למי אף הנשק ככה? אוי. תרים את הרגל. לפני שעשיתי את הכי טוב בנשק. עמק עם הנשק. כן, הנשק הכי מתפרק. בחולצה האדומה הזאתי. לא, הנשק נמצא ממי שאתה עולה עליו, אתה אמיר, זה לא נעים. מה? הנשק הזה שמוזק, הוא נמצא ממי שאתה עולה עליו. מי לא ראשון בפרק את גיא? תודה, תמיר. כאילו נגמנו. מי נשאר שם מאחורה? יאללה, עכשיו, בגלל שזה קשה, מה שנעשה, שרוטמן יעמוד עליי, ישלח לו את הנשק, ועוד אחד יעמוד על עמיאל או על מתן, כדי להרים אותו למעלה.